אין ספק שמכות מצרים לא ניתנו רק כדי להוציא את בני ישראל ממצרים. הקדוש ברוך הוא היה צריך להניש את המצרים, הבטיח להניש את המצרים, אבל לשם כך לא נצרכו 10 המכות. לא מדבר על זה שהיה אפשר לתת להם כאב שיניים, אבל אפשר היה להאריך את מכת הדם. ממכת דם נתעשרו ישראל. המצרים יקנו דם, יקנו מים, כי יש להם דם, עד שכל הרכוש שלהם יכלה. הרכוש שלהם יעבור ידי ישראל, ויצטרכו בסוף להוציא בני ישראל ממצרים. הקדוש ברוך הוא החליף את מכת הדם ומכת צפרדע. אז המכות ניתנו בשביל דבר אחד בלבד, עיקרי. למען תדע כי לשם הארץ. כי אני השם בקרב הארץ, שהשם שולט על הכל. למה נבחרה מכת דם בתור המכה הראשונה? כותב רש"י, לפי שאין גשמים יורדים ממצרים, ונילוס עולה ומשקה את הארץ, ומצרים עובדים לנילוס, לפיכך חילקה את יראתם, ואחר כך חילקה אותם. המשכיל לדוד לומד שיש כאן למעשה שני טעמים. הטעם הראשון, משום שהנילוס היה יקר להם מאוד, אין גשמים יורדים ממצרים. נילוס עולה ומשקה את הארץ. זו הייתה עבורה מכה קשה מאוד. הדבר השני, בגלל שהם עבדו לנילוס, לכן הקדוש ברוך הוא היכה את יראתם בתחילה. קטונתי, אבל אני חושב שלמעשה יש פה רק טעם אחד. למה רש"י מקדים את זה שהנילוס עולה ומשקה את הארץ ואין גשמים ממצרים, לזה שהנילוס היה יראתם של המצרים? מצינו שכשאברהם אבינו הכניס את האורחים שלו, הוא ביקש מהם, ורחצו רגליכם וישענו תחת העץ. למה הוא הקדים ורחצו רגליכם? אומרים חז"ל, משום שהוא חשד אותם בערביים שמשתחווים לאבק רגליהם. הוא לא רוצה להכניס עבודה זרה הביתה, לכן הוא אמר קודם רחצו רגליכם, ואחר כך ישענו תחת העץ. מה העניין להשתחוות לאבק הרגליים? איזה סוג עבודה זרה זה? להשתחוות לאבק הרגליים. כותב רבי צדוק הכהן מלובלין בספרו פרי צדיק בפרשת ויירא, הכתוב אומר במלכים ב' פרק י"ז, לאדר מלך ואנה מלך אלוהי ספרביים. דורשת הגמרא מסרת סנהדרין דף סמך ג' שהספרדים היו משתחווים לפרידה ולסוס. הפרידה זה אדר מלך, אדר זה לסחוב. הפרידה סחבה בשביל מסעות, אז הם הפכו את נושאת המסעות למלך, לעבודה זרה. ענה מלך זה סוס שעונד בעליו במלחמה. כל בעלי החיים פוחדים מרעש, פוחדים ממהומה. הסוס אוהב קרבות. הבעלים מדהיר אותו לתוך הקרב, והוא רץ לתוך הקרב ומנצח. אז הם עשו אותו לעבודה זרה. ענה מלך. כלומר,
הגויים הפכו לעבודה זרה את כל הדברים שהיו להם בהם הצלחות. הם עשו את ההצלחה שלהם לעבודה הזרה שלהם. כך יש פסוק בספר חבקוק פרק א', על כן יזבח לחרמו ויקטיר למחמרתו, כי בהם השמן חלקו ומאכלו בריאה. כלומר, מכיוון שיש להם הצלחה בצעיד, אז הם היו עובדים לרשתות שלהם, היו עובדים למצודות שלהם, כי הם מביאים להם את ההצלחה. אומר בסוף הכל מלובלין, מכיוון שהערבים היו עוברי דרכים, היו מביאים סחורות יפול לשם, הנה אורחת ישמעילים בה, מכיוון שכך זה משחרים לאבק רגליהם, כי האבק רגליהם הביא להם את ההצלחה, המסעות שלהם. כנראה שזה מה שרש"י מתכוון, לפי שאין גשמים יורדים ממצרים, והנילוס עולה ומשקה. אז כל ההצלחה של המצרים הייתה מהנילוס, לכן הם הפכו את הנילוס לעבודה זרה שלהם. זה מעורר קצת מחשבות. החובות הרבות כותב בשער הביטחון פרק ה' שההבדל בין הבוטח בהשם למי שלא בוטח בהשם, זה לא אם הוא בוטח או לא. השאלה היא במה הוא בוטח. כל אדם בוטח במשהו. מי שבוטח בהשם, בוטח שהשם יביא לו את הסיבות להצלחה שלו. הוא בוטח בקדוש ברוך הוא, לא בסיבות. אדם שלא בוטח בהשם, בוטח בסיבות. וממילא הופך את הסיבות לעבודה זרה. סוג של עבודה זרה. אז הקדוש ברוך הוא מלכה את העבודה הזרה, לפני שהוא מעניש את העובדים שלה. אומר המדרש, למה הביאה למכת דם תחילה, אלא שיהיו פרעה והמצרים עובדים ליאור? אמר הקדוש ברוך הוא למשה, לך והכה את אלוהיהם לפניהם. לפני שאתה מתחיל איתם, תכה את העבודה הזרה שלהם. ממשיך המדרש, מה במצרים, מי שפרה מאלוהיהם אחר כך מהם, אף לעתיד, מי שפרה מהשר שלהם, אחר כך הוא פורע מהם. שנאמר, והיה ביום ההוא, יפקוד השם על צבא המרום במרום, קודם כל שבוך הוא יעניש את השרים של הגויים, ואחר כך המלכי האדמה והאדמה. הרמב״ם כותב, וזה חידוש, הרמב״ם כותב במורה נבוכים, פרק א', חלק א', פרק למדבב, שבכל התורה כולה, בכל התנ״ך כולו, לא מצאנו לשון כעס, ולשון חימה, ולשון קנאה, אלא בעבודה זרה. הקדוש ברוך הוא לא מרשה לחלל שבת, לא מרשה עריות, הוא מעניש אם עוברים, הוא לא כועס. הדבר היחיד שהקדוש ברוך הוא כועס עליו, שהקדוש ברוך הוא מקנה לו, זו עבודה זרה. איך אפשר להבין את זה? המדרש מספר שכשבני ישראל עשו את העגל, משה רבנו רצה לשכך את הכעס של הקדוש ברוך הוא. אמר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אתה צריך להכיר להם טובה. יצרו לך עוזר. אתה מזריח את החמה, הוא יזריח את הלבנה. אתה מזריח את הכוכבים, הוא יזריח את המזלות. אתה מוריד את הטל, והוא ישיב רוחות. אתה תוריד להם גשמים, והוא יגדל את הצמחים. אמר הקדוש ברוך הוא למשה, גם אתה טועה בעגל. יש העגל כוח?
אמר משה רבינו, אם אין לעגל כוח, מה אתה, על מה אתה, מה, מה אתה מקפיד עליהם? מה הם עשו? למה השם יחי אבך בעמך? המדרש כנראה דורש לשון למה, לשון הבל. אין לזה הרי שום כוח. למה הקדוש ברוך הוא מקפיד, מילא, כועס, אולי, מקנה? מה הקדוש ברוך הוא מקנה בעבודה הזרה? מקנה באילו שעשו את העבודה הזרה. את התשובה אולי אפשר להבין, אני לא חושב שזו תשובה מוחלטת, ננסה. יש מדרש, והרב שך התפעל כל כך ממסירות הנפש של רבי עקיבא. טורנוס רופוס הרשע שאל את רבי עקיבא, למה אלוקיכם שונא אותנו? שנאמר, ואוהב את יעקב, הוא רוצה לאהוב את יעקב, בבקשה. ואוהב את יעקב ואת עשיו שנאתי, למה הוא שונא אותנו? אמר לו רבי עקיבא, תשמע, השאלה שאלה. אני לא יכול לענות במקומו. אני אשאל אותו, ואני אחזיר לך תשובה. מתי תשאל אותו? בלילה אני אעשה שאלת חלום, אני אקבל את התשובה. אז תבוא לפה מחר. הוא הגיע למוחרת. שואל אותו, נו, מה ראית בלילה? אומר, בלילה ראיתי בחלום שני כלבים. לאחד קוראים רופוס, לאחד קוראים רופינה. אלו היו שמות הפרטיים של טורנוס רופוס ושל אשתו. מיד כעס טורנוס רופוס. אמר לו, לא היה לך לקרוא את כלביך אלא על שמי ושם אשתי? הוא הבין שזה לא, הוא לא ראה את זה, הוא ממציא את זה. אתה מתגרה בי? חייב את המיטה. מורד במלכות. אמר לו רבי עקיבא, הרב שך, רבי עקיבא הכניס את הצוואר שלו לתוך חבל תלייה. למה הוא עשה את זה? אמר לו רבי עקיבא, מה בינך לבינם? הם אוכלים ושותים ואתה אוכל ושותה. הם פרים ורבים ואתה פרה ורבה. הם מתים ואתה מת. ומשום שקראתי להם בשמך ובשם אשתך, כעסת. שהקדוש ברוך הוא לא יקפיד על מי שלוקח עץ לאבן וקורא לו בשמו, בלי שום יחס. טוב. למרות זאת זה לא מובן. מכיוון שאין שום יחס, למה הקדוש ברוך הוא מקנה? מה אכפת לו? למה זה מזיז לו? אם לוקחים עץ לאבן וקוראים לו בשם השם. למה הקדוש ברוך הוא קודם כל נפרד מעבודה זרה, אחר כך נפרד מעובדיה? התשובה, והיא התשובה שצריכה להדריך אותנו, בשביל מה נברא העולם? בשביל מה נברא כל אשר בו? זו שאלה גדולה, ולא הייתה לנו שום אפשרות התשובה עליה, אם חז"ל היו נותנים לנו את התשובה. הברייתא בסוף מסכת אבות, כל מה שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו, לא בראו אלא לכבודו. שנאמר, כל הנקרא בשמי ולכבודי, בראתי ויצרתי ועשיתי. העולם נברא בשביל כבוד שמיים. שואל הסת אמת, איך אפשר לומר שהעולם נברא בשביל כבוד שמיים? כל העולם כולו. הרי אנחנו אומרים בתפילה, ברוך הוא אלוקנו שבראנו לכבודו. אותנו הוא ברא לכבודו. מה נברא לכבודו? הכל ברא לכבודו או אנחנו נברא? עונה עשת אמת, תשובה גאונית. כל העולם כולו נברא כדי שאנחנו נגלה בעולם כבוד שמיים.
אז הכל הוא ברא לכבודו, אבל מי שמגלה כבוד שמיים בהכל, אילו אנחנו. מה פירוש הדברים? הכתוב אומר בתהילים י"ט, השמיים מספרים כבוד כן, ומעשה ידיו מגיד הרקיע. יום ליום יביא העומר וללילה חווה דעת. אין עומר ואין דברים, בלי נשמע קולם. אז הם מדברים או לא מדברים? מספרים או לא מספרים? כותב שם רש"י, השמיים לא מספרים. אין עומר ואין דברים, בלי נשמע קולם. בני אדם כשרואים את השמיים צריכים לספר כבוד כן. בני אדם כשרואים את השמיים צריכים להגיד את מעשה ידם. שאו מרום עיניכם וראו מי ברא אלה. אנחנו מסתכלים בשמיים, מספרים כבוד כן. המדרש אומר, תנחו מהסוף וזאת הברכה. מה בין צדיק לרשע? הצדיקים קרויים חיים, רשעים קרויים מיתים. למה רשעים קרויים מיתים בחייהם? ואתה חלל רשע נשיא ישראל. על פי שניים עדים יומת המת, הוא כבר מת מלכתחילה. למה הם קרויים מיתים? בשביל שרואים חמה בזריחתה ואינה מברכים. רואים חמה בשקיעתה ואינה מברכים. אוכלים ושותים ואינה מברכים. מי שלא מברך, מי שלא מתפעל מהחמה בזריחתה, מהחמה בשקיעתה, הוא קרוי מת. מה הוא עושה בעולם? בשביל מה נבראת, אם לא כדי להתפעל מהחמה בזריחתה, להתפעל מהחמה בשקיעתה? זה הרי עניין פרק שירה. מה זה פרק שירה? נמלה אומרת, זבוב אומר. אנחנו רואים זבוב, צריכים לראות את כבוד השם. רואים נמלה, צריכים להכיר בכבוד שמיים. הרמב״ם כותב, בסוף פרק ג' מלכות יסודי התורה, כותב הרמב״ם כך, אנחנו אומרים בכל יום, העלו את השם מן הארץ, תנינים וכל תהומות. מישהו ראה פעם תנין מהלל? תהום מהללת. אש וברד, שלג וכיתור, רוח שערה עושה סברו? מה זה עלילו את השם מן הארץ? אומר הרמב״ם, כשאדם רואה אש, כשאדם רואה שערה, כשאדם רואה ברד, הוא צריך להעלל את השם. הייתה לנו לאחרונה סופה. מישהו עמד מול הסופה והילל את השם? עלילו את השם מן הארץ? רוח שערה עושה סברו? ואם כך, הרוח השערה לא מילא את יהודה. הקדוש ברוך הוא שולח רוח שערה כדי שנתפעל ממנה. הוא שולח אש חלילה כדי שנתפעל ממנה. רב חיים פרידלנדר היה חולה. המחלה הלכה והכבידה, צמצם את השיעורים שלו. בסוף הגיע הזמן שהמחלה הכריעה אותו. הרב שח בא אליו לבקר אותו. אמר לרב שח, מה יש לי לעשות בעולם? כל כולו מיוסר, כל כולו כואב. והוא לא יכול ללמוד, הוא לא יכול לצמצם את המחשבה שלו כדי להבין מה כתוב בספר. מה הוא עושה בעולם? מה התפקיד שלו כעת? אמר הרב שח, לשבת ליד החלון, להתפעל מהרוח שמזיזה את העלים בעץ. להתפעל מציפור שיושבת על העלים האלה. מצפרים שהרבי מיוסייתין, יום לפני הפטירה שלו, שר על בית חולים, הוא ביקש שיוציאו את האמיתה שלו לחצר. הוא רוצה לראות פעם אחרונה את השמש, את
למטה, את הדר הבריאה. מה הוא רצה? את הדר הבריאה לראות? התפעל מהקדוש ברוך הוא. ביום של הפטירה של הרב שך, הלכתי ברחוב, עוצר אותי אחד מהתלמידים המובהקים שלו. תגיד לי, מה היה דבר התורה היפה ביותר של הרב שך? 70 שנה הוא אמר ואמר ואמר ואמר, אני יכול לבחור? אני חושב שהציפור, רעיון, מה זה הציפור של הרב שך? זה שם קוד, כולם יודעים למה הכוונה. משה רבינו לא רצה למות. רצה להיכנס לארץ ישראל בכל מחיר. הוא מוכן לוותר על הנשיאות, הוא מוכן להיות אדם פשוט, להיכנס לארץ ישראל. שואלת הגמרא, מסכת סוטה י"ד, וכי לאכול מפריה הוא צריך, או לסבוע מטובה הוא צריך? אומרת הגמרא, לא. משה רבינו, לא, יש לו בעיניו רק דבר אחד, לקיים את המצוות התלויות בארץ. זה חסר לו לקולקשון, למבחר שלו, מצוות דתיות בארץ. אמר לו הקדוש ברוך הוא, בוא תעלה למעלה, תקבל גן עדן מושלם, חישב לעשות מצווה ונאנס ולא עשה, מעלה עליו כתוב כאילו עשה, לא יחזר לך. אם לא נותן לו לבוא לארץ בתור בן אדם, הוא רוצה לבוא לארץ בתור ציפור. לא. לא, לא. שאל הרב שך, מה הוא היה מרוויח? על מה הוא היה מוכן לוותר? לוותר על גן עדן כדי להיות ציפור? ציפור מקיימת מצוות? מילא אם הוא היה רוצה לחיות כאדם, בסדר, יפה שעה אחת שתשובה ומעשים טובים בעולם הזה, יותר מכל חיי העולם הבא, אני מבין. מה יהיה לו אם הוא יהיה ציפור? אמר הרב שך, אם משה רבינו היה ציפור, הוא כנראה היה ציפור יפה. ואם הוא היה ציפור יפה, ילד היה רואה אותו, והיה מתפעל, יו ריבונו שם, איזה ציפור יפה בראת, כדאי לו. הוא מכשיר לכבוד שמיים. כבר כדאי בשביל זה לוותר על כל העולם הבא. על העולם הבא של משה רבינו. להיות ציפור. הרי במירוב, אחד האדמורים טוב. אחד האדמורים אמר שהוא לא מבין איך חז"ל תקנו ברכת שהחיינו על פרי חדש. מה זה שהחיינו? היה כדאי לחיות כדי להגיע לרגע הגדול של לאכול דובדבן? ושביל זה כדאי לחיות? מאלה שהחיינו על תקיעת שופר, אכילת מצה, ושביל זה כדאי לחיות? כדאי לעבור את כל מה שאומרים בחיים כדי להגיע לאכילת מצה. אבל להגיע למה? לדובדבן? בשביל זה שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה? ברוך השם יש לי דובדבן? אני לא מבין את השאלה שלו. למה הקדוש ברוך הוא ברא דובדבן בעולם? למה יש אותו? כדי שנבין חסד, הקדוש ברוך הוא נתן לנו מתנה. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, ונתן לנו מתנה בצורת דובדבן. אתה בועד במתנתו של הקדוש ברוך הוא? יש ירושלמי בסוף מסכת קידושין. עתיד אדם ייתן דין וחשבון על כל מה שראו עיניו ולא נהנה ממנו. אומרת הגמרא, משעה שרבי אלעזר בן פדת שמע את הממרה הזאת, הוא חסך פרוטות כדי לקנות פירות חדשים. היה נותן פרוטה כל שבוע, כל חודש, לכן בני, שמר בשבילו פרי חדש. פריט אחד מכל פרי חדש. לברך עליו שהחיה. במי מדובר פה? הגמרא מספרת רבי אלעזר בן פדת שהוא היה עני מרוד. הוא הקיס דם, וכשמקיסים דם צריכים לאכול ארוחה מסביעה,
ולא מצא בבית פרוסת לחם. כלום הוא לא מצא בבית חוץ משני שיני שום. אכל אותם והתעלף. אדם שאין בבית פרוסת לחם, חוסר פרוטות ולקנות ולבנים, פירות חדשים, כי זה החסד של הקדוש ברוך הוא. למה הקדוש ברוך הוא עושה את החסד הזה? כדי שנכיר בו, נדע להודות לו על החסדים שלו. רבי יעקב גלינסקי סיפר לי שהוא עמד לנסוע לחוץ לארץ לסוף כסף עבור המוסדות שלו. בשדה התעופה הוא ראה אחד מהשכונה, יהודי מבוגר, קשיש, הולך עם העגלה, עם המזוודות שלו, דוחף אותם קדימה, שואל מלחם, מלחם שולם, לאן אתה נוסע? הוא אומר לו לשוויץ. יש לך קרובי משפחה בשוויץ? לא. סיבות בריאותיות? יש אחד שהנשימה שלו קשה עליו, נוסע לשוויץ, להקל על הנשימה. לא, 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 ברוך השם, הכל בסדר. אז מה אתה נוסע לשוויץ? הוא שמע סיפור. רב שמשון רפאל הירש היה הרב של ניקלסבורג. ניקלסבורג והמדינה, כל שלזיה. היו שם עשרות אלפי משפחות יהודיות. הוא קיבל פנייה מקהילת פרנקפורט, 11 משפחות חרדיות. בכל פרנקפורט נשארו 11 משפחות יהודיות שביקשו מרבי שמשון רפאל הירש שיבוא אליהם, לעמוד בראשם. והוא עזב את ניקלסבורג ובא לפרנקפורט. הוא עשה שם מהפך. חיבר את כל הספרים שלו, הקים שם מוסדות חינוך, מהפך. בכל גרמניה. אבל הוא עבד מעבר לכוחות, הקהילה רכשה עבורו נופש, שלחה אותו לחופש. לאן? לשוויץ. היה באלפים, החליף כוח, חזר כעבור חודשיים, רענן, שאל אותו, נו, מה הוא אומר על שוויץ? לדעתו הוא אומר, כל אדם שיעלה לשמיים, אחרי 120, ישאל את הקדוש ברוך הוא, בשוויץ שלי היית? אמר לו אותו יהודי, אני כבר מבוגר, אני עומד לעלות לשמיים. אני רוצה שאם אני אשאל לי משוויץ שלי היית, שתהיה לי תשובה חיובית. נוסע לשם שמיים. אומר רבי יעקב גלינסקי, זה נכון שישאלו את זה, אבל בגמרא כתובות שאלות קודמות. נסעת ונסעת באמונה, עסקת בתורה, פיבה וחוכמה, יש, יש. שאלות ישאלו קודם, לפני שוויץ. בסוף יגיעו גם לשוויץ. בשביל מה הקדוש ברוך הוא עשה את שוויץ? בשביל מה הקדוש ברוך הוא שתל פרחים? חזון איש היה אומר, כשהוא רואה פרח, הוא צריך להעתיק ממנו את מבטו, להסיט את המבט לפני שהוא יתעלף. ממה? מהיופי, מחסד השם בפרח. הקדוש ברוך הוא עשה כזה פרח יפה, בשבילנו, להתפעל מהפרח. טוב, אני רוצה לשאול, כל מצווה יש תעריף שמחויבים לשלם עבור המצווה הזאת. לא צריכים לשלם עבור מצווה יותר מחומש מרכושו. אם אדם אין לו תפילין, שישאל תפילין מישהו אחר. אם אין לו ממי לשאול, רק לקנות. עד 20%. למעלה מ-20% אתה פטור. אנוס, פטור מהתפילין. יש שתי מצוות שבשבילם צריכים לשלם את כל הכסף שיש לך. שתיהן לא מדאורייתא. לא רק לשלם את כל הכסף שיש לך. את הבגדים להוריד. למכור את הבגדים כדי לקנות אותם.
לא רק את הבגדים להוריד, אלא להזכיר את עצמו ולשבל את הכסף שהוא יקבל עבור המצווה. איזה מצוות? נר חנוכה וארבע כוסות. למה? כי יש בהם קידוש שם שמיים. ואדם נוצר כדי לקדש שם שמיים. אז כל המצוות הם פרטים. המצוות האלו הם כללים. קריאת המגילה לקידוש שם שמיים מבטלים עבודת בית המקדש של קריאת המגילה. מבטלים תלמוד תורה די רבים של קריאת המגילה. קידוש שם שמיים. כבוד שמיים זה הדבר הכי חשוב שיש בעולם. כמו מצד חילול השם שמצד הכי חמורה בעולם. האווירה הכי חמורה בעולם. מכבוד שמיים נגזר גם כבוד התורה. זה חלק מכבוד שמיים. אני רוצה להציב כאן הלכה, לעיין במקור של ההלכה. אם אדם נותן לאישה קידושין, תן לה טבעת, הרי את מקודשת וטבעת זוג, את דת משה בישראל, כולם צועקים, מקודשת. והוא מתחרט. תוך כדי דיבור הוא אומר, לא, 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 לא. מקודשת או לא? בדיוק, שם לה טבעת מקודשת, אין חרטות, בלי חרטות. אם הוא מגרש אותה, תוך כדי דיבור מתחרט, מגורשת. אם אדם רוצה לקנות חפץ, מגביה אותו, ותוך כדי דיבור מתחרט. לא, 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 לא רוצה לקנות. מה הדין? הוא יכול לחזור תוך כדי דיבור. רואים שתוך כדי דיבור זה לא מדאורייתא שאפשר לחזור בו. עובדה שבגירושין, בקידושין, אי אפשר לחזור תוך כדי דיבור. עבודה זרה, כי לדעת השם השם ירחם, אי אפשר לחזור תוך כדי דיבור. במקח וממכר אפשר לחזור תוך כדי דיבור. ומכאן חז"ל הרחיבו את זה גם לתפילה. אחד אמר, הקהל הקדוש יקור המלך הקדוש, תזכר תוך כדי דיבור, יכול לחזור בו. תוך כדי דיבור, כדיבור דמי. למה תקנו את זה חז"ל? תקנת חכמים. למה חז"ל החליטו לתקן שבמקרה ובמקרה אפשר לחזור בו תוך כדי דיבור? אומר רבינו תם, שחז"ל חששו. שאולי אדם יגביה חפץ ויתחרט. אם הוא שם יד את החפץ חזרה, אז כולם יודעים שיכול לחזור בו, זה הרי תוך כדי קניין. ואז שהוא רוצה לחזור בו, פתאום הרב יעבור לפניו. הוא לא יגיד לרב שלום, כי הוא רוצה לחזור מהקניין קודם כל, לא רוצה להפסיד, לא רוצה להפסיד את הכסף של הקניין. אז הוא יוריד את החפץ, אחר כך הוא יגיד לרב שלום. וזה תהיה פגיעה בכבוד הרב, שהוא העדיף את החזרה מהקניין על פני אמירת שלום לרב. החליטו חז"ל, לא נעמיד אותו בניסיון. נגיד לו, אתה יכול להגיד שלום לרב, ולא תפסיד את החזרה מהקניין. תוך כדי דיבור, כדיבור דם. כך אומר רבנו תם, שזה התם שתקנו, תוך כדי שאפשר לחזור מקניין חפץ, תוך כדי דיבור, כדי שהוא יגיד קודם שלום לרב, ואחר כך יחזור מהקניין. אני רוצה לשאול, כמה פעמים קרה לכם שעשיתם קניין ורציתם לחזור בו תוך כדי דיבור? לא קורה פעמים קרובות. אדם רוצה לקנות, רוצה לקנות, לא רוצה לקנות, לא קונה. לקנות ולחזור תוך כדי קניין? כמה פעמים זה קרה לכם שרציתם לעשות תוך כדי קניין ובדיוק הרב עבר?
זרי נדיר מאוד. למה חזל תקנו בגלל הסיטואציה הזאת שזה לא יקרה? חזל תקנו שבכל הקניינים כולם אפשר לחזור בהם לתוך כדי דיבור? זה הרי דבר כל כך נדיר. מה התשובה? כולם יודעים שאנחנו מתוודים לפני הסעודה המפסקת בערב יום הכיפורים. למה? שמא יחנק בסעודה. על כמה אנשים ידוע לכם שנחנקו בסעודה? אם מתקנים מחשש שמא יחנק בסעודה, שיצטרכו לבדו לפני כל סעודה. למה לא התוודתם לפני ארוחת בוקר? רואים שלא חוששים. למה חוששים בערב יום הכיפורים? כי בערב יום הכיפורים לא רוצים להפסיד את הכפרה של יום הכיפורים. ערב יום הכיפורים חשוב לנו יותר. על דבר חשוב לנו יותר חוששים גם חשש רחוק. דוגמה לדבר. הגמרא מוכיחה, מסכת סוכה, הגמרא מוכיחה שרבי יהודה לא חושש למיתה. למשל, יש אישה שנשואה לכהן, היא אוכלת בתרומה, אין לה ילדים. אוכלת בתרומה. אם בעלה ימות, היא מפסיקה לאכול בתרומה. אם יש לה ילד, היא ממשיכה לאכול בתרומה, אם אין לה ילדים, היא מפסיקה לאכול בתרומה. ניתן הקשר בינה לבין בעלה. מה קורה אם יש אשת כהן שאין לה ילדים? בגיל 90, בעלה נסע לארצות הברית, לבקר קרובי משפחה. היא נשארה פה לבד. מותר לה לאכול בתרומה או לא? להמשיך לאכול בתרומה. הוא חולה. הוא בן 90 וחולה. מותר לה לאכול בתרומה. רבי יהודה לא חושש למיטה. מיטה זה שינוי מצב, לשינוי מצב לא צריכים לחשוש, יש לו חזקת חיים. שואלת הגמרא, אז אם רבי יהודה לא חושש למיטה, למה רבי יהודה אומר שמכינים לכהן הגדול אישה חילופית? אותו רבי יהודה. מכינים לו אישה חילופית, שמא תמות אשתו. הרי הוא לא חושש למיטה. אומרת הגמרא, לגבי כפרת יום הכיפורים, לא לוקחים סיכון. כשהוא לא חושב שמיטה, הוא לא אומר שמיטה לא, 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 לא קיימת בעולם. היא קיימת בעולם, היא לא שכיחה. לגבי דבר יקר, לא לוקחים סיכון. יום כיפור, לא לוקחים סיכון. כל כפרת עם ישראל, שלויה על הכהן הגדול, לא לוקח סיכון. ידוע לנו שלכלים בית המקדש היו מוטות שהיו נוסעים בהם את הכלים, היו מגיעים לחנייה, היו מוצאים את המוטות האלו. חוץ מכלי אחד, ארון הברית, היו לו מוטות, יש לנו ציווי, בתבות הארון יהיו עבדים, לא יסורו ממנו. עבדים לא זזים מהארון, למה? גם כששמו את ארון בית המקדש, היה אמור להיות שם לדורי דורות. היה שם עם המוטות שלו. למה? טעמים רבים יש, אחינו חומר. אולי תפרוץ שריפה. איך תפרוץ שריפה? ממה תפרוץ שריפה? הכל שם, הכל מצופי זהב. אין שם קצר חשמלי. ממה תפרוץ שריפה? אולי תפרוץ שריפה. ואז מה? תפרוץ שריפה, ילכו להציל את כל הכלים, יחפשו את המוטות שלהם. נניח שהם במחסן ואין לנו את המפתח. אז על כל הכלים לא חששנו. מה יקרה? יותחו, יישרפו, נעשה חדשים. ארון הברית, איך נעשה חדש? לגבי הלוחות, לא לוקחים צ'אנס. זאת אומרת, ככל שדבר יקר יותר, לא מסתכלים בו.
הגמרא שואלת, יש לנו ציווי שבעלי החיים שלנו ינוחו בשבת. אז אסור לנו לשים מסע על בעלי חיים. מה זה מסע? כל דבר שבעל החיים לא זקוק לו, הוא מסע עבור. שואלת הגמרא, האם פרה, החבל שקושרים את הפרה בו, האם היא זקוקה לחבל או לא? האם הוא נקרא מסוי או לא? ידעו לנו שתם סברים בחזקת שימור, פרה לא צריכה את החבל הזה. שואלת הגמרא, איך אתה אומר שפרה לא צריכה את החבל הזה? הרי למדנו שפרה אדומה אסור לשים עליה שום מסע. החבל יכול להיות עליה. זה לא מסע עבורה. לחבל היא זקוקה. אתה רואה שפרה זקוקה לחבל. אומרת הגמרא, פרה אדומה זה אחרת. למה פרה לא זקוקה לחבל? בגלל שזה נדיר מאוד שהיא תלך מעצמה ותאבד. על פרה אדומה לא לוקחים סיכון. שאני פרה, אומרת הגמרא, דדמי היקרים. יש סיפור ידוע. הרבי בריסק היה אומר קריאת שמע 20 דקות. היה אומר מילה וחוזר עליה ומשפץ אותה ואומר אותה טוב יותר, עד שהניחה את דעתו היה עובר למילה הבאה. היא אומר את זה בכל רם, היו שומעים את זה באוטו ברחוב, אומר ואומר ואומר ואומר, עלה עליו ראש ישיבה אחד. ילדנו רבינו, צריך לקרוא קריאת שמע כמו הרב או לא? אם צריך גם אני אקרא כך. אם לא צריך, למה הרב קורא כך? שואל את הרב עברית, יש לך 100 שקלים? כן, כן, הרב צריך? לא, לא, לא. צריך לדעת אם יש לך 100 שקלים. יש. איך הגעת לכאן? מפוש ברגל. תראה לי איך הלכת. מה אני אראה? תמחל, תקין, לך לקיר. תבוא משם, כמו שהלכת. לא הבין. הלך, הגיע, חזר לכיסא, התיישב, כך הלכתי. אני לא מבין אותו מאחור בזה. אתה יודע שיש קייסים בירושלים? הוא לא חשב, אבל הוא מבין שיש קייסים בירושלים. ויש לך 100 שקל בכיס. והלכת ככה? לא חשבת שמי שעושים לך יד בכיס ויקר לך איזה 100 שקלים? לא, הוא אומר. אני אגיד לרב, זה לא היה בראש שלי בכלל שיש קייסים בירושלים. כעת שהרב העיר לי שיש קייסים בירושלים, אני מודיע לו, כשאני אחזור הביתה, אני לא אשים יד בכיסים. יהודי לא הולך עם יד בכיסים. נכון, אומר הרב בריס, אתה צודק. גם לי, כשיש 100 שקל בכיס, אני לא הולך עם יד בכיס. אבל אם תהיה לך חבילת ילומים בכיס, לא תוציא את היד מהכיס. זה ההבדל ביניהם. עבורך קריאת שמע עם 100 שקלים, עבורי קריאת שמע עם חבילת יהלומים. על חבילת יהלומים לא לוקחים סיכונים. כשקריאת שמע תהיה עבורך יהלומים, גם אתה תגיד קריאת שמע כמוני. וכל מה שלא, אתה לא צריך להגיד כמוני. ככל שהדבר יקר יותר, לוקחים עבורו פחות סיכון. מכיוון שכבוד שמיים יקר כל כך, כבוד הרב יקר כל כך. לא לקחו חכמים סיכון, שאולי הוא ישים בקניין בדיוק כשהרב עובר לפניו. זה דבר שכמעט לא ייתכן. לגבי כבוד שמיים לא לוקחים סיכון. אם יצא שאתה מזלזל בכבוד הרב, מזלזל בכבוד שמיים, לא לקחנו סיכון, תיקנו שכל אחד יוכל לחזור אותו כדי עיבור, רבי רוחם אמיר אמר שהדבר היקר ביותר לאדם זה הכבוד שלו. הרבי מקוצק היה אומר שהאדם לא מת מרעב, הוא מת מכבוד. הוא לא רוצה לקבל נדבה. לכאורה אנחנו היינו אומרים
שהכבוד הזה צריך להיות הדבר הזניח ביותר, זה הרי לא חפץ. אם לא יהיה לי אוכל, אז אני אהיה רעב, אם לא יהיה לי לבוש, אני אצטמרר מקור, אם לא יהיה לי כבוד, מה יקרה לי? למה זה כל כך יקר לאדם? כי הקדוש ברוך הוא עשה את זה יקר לאדם, למה? כי הקדוש ברוך הוא רצה לתת לנו השגות בכבוד שמיים. ואדם לא יבין כבוד שמיים אם הוא לא יבין קודם כבוד עצמו. ידע שם כמה שכבוד חשוב לו, יבין כמה אמור להיות חשוב לו כבוד שמיים. למעשה הציר המרכזי של הבריאה, כך אומר ירוחם אמיר, זה עניין הכבוד. הגמרא מספרת שרבי אלעזר ברבי שמעון חזר מבית רבו, והייתה דעתו זכוכה עליו, הלך לשפת הנהר, נראה אליו אדם שהיה מכוער ביותר. אמר, רקע, כמה מכוער אדם זה? כלום, כל בני עירך מכוערים כמותך? אמר לו אותו אדם, לך לאומן שעשאני, ואמור לו כמה מכוער כלי זה שעשית. רבותינו מסבירים שהוא לא היה מכוער בחיצוניות. רבי שמעון בן אלעזר, רבי אלעזר ברבי שהוא לא היה פוגע בו. הוא היה מכוער בפנימיות, במידות שלו. הוא אמר לו, כלום כל בני חג מכוערים כמותך, אז אולי, אולי למדת מהסביבה, אולי זה לא שלך המידות האלו. אם הם שלך, זה חמור מאוד. לך לאומן שעשה אני. לא אותי אתה ביישה, ביישה את הקדוש ברוך הוא. כותב התומר דבורה, אם צייר צייר ציור ומראה לך אותו ציור ואתה לוקח תרסיס צבע ומרסס את הציור הזה, השחדת את הציור, במי פגעת, בציור או בצייר? קדוש ברוך הוא יצר בן אדם ואתה מבזה אותו, ביזית אותו, ביזית את הקדוש ברוך הוא. אומר הגאון מווילנה, לזה מתכוון הפסוק, לועג לרש חרף עשהו. אם אחד לועג לאדם על החסרונות שלו, על הדבר שהוא רש בו, הוא למעשה מחרף את הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא מתפאר בו, הקדוש ברוך הוא יצר אותו. ואתה מבזה את היצירה של הקדוש ברוך הוא. יש משנה במסכת אבות שרש"י כותב שהוא לא יודע על המקור. המשנה אומרת כך, המבזה את הקודשים והמחלל את המועדות והמגלה פנים בתורה שלא כהלכה והמלמין פני חברו ברבים, אין לו חלק לעולם הבא. מאיפה לומדים את זה? הגמרא לומד את זה במסכת סנהדרין, מהפסוק, את דבר השם בזה, יקרת יקרת הנפש שהיא עבודה בה. המועדות זה דבר השם. וידבר משה את מועדי השם לבני ישראל. אין לו חלק לעולם הבא. התורה היא דבר השם. מי שמגלה פעמים בתורה שלו כהלכה, אין לו חלק לעולם הבא. אבל המבזת, מי שמלביא בני חברו ברבים, מה זה שייך בכלל? מה זה שייך לדבר השם בזה? אומר רש"י שבגמרא שם זה איננו, גם מפה צריכים למחוק את זה. מהמשנה מסרת אבות. אומר את אותו יום טוב, האדם הוא דבר השם. נעשה אדם בצמנו כדמותינו. ואם מישהו מביא בני חבר ברבים, הוא מבזה את דבר השם. הירושלמי מספר שרב פנחס בן יאיר הלך לבית הוועד, לישיבה, הלכו איתו התלמידים שלו, נתקלו בנהר גינאי, עבר על גדותיו, לא נתן להם מעבר. אמר רב פנחס בן יאיר, נהר נהר חלוק לי מימיך. והנהר נבקע לפניו. עבר רב פנחס בן יאיר.
שלא תלמדים גם אנחנו יכולים לעבור, או שהוא ישטוף אותנו. אמר רפיטר בן יאיר, מי מכם שיודע שהוא לא ביזה יהודי מימיו יכול לעבור? הידיעה שאנחנו צריכים למצוא בכל דבר כבוד שמיים, בעולם נברא בשביל כבוד שמיים, זו הידיעה המרכזית בחיינו. השארי תשובה כותב שזה דבר ששייך כמעט בכל תנועה של האדם לקדש שם שמיים. ולכן יובן לנו למה הקדוש ברוך הוא כל כך מקפיד על עבודה זרה. כי עבודה זרה זה חילול שם שמיים. אדם שם את הדגש על האמצעים במקום לשים דגש על המקור של האמצעים האלו. אדם נותן כבוד לפרנסה שלו, ליאור שנותן לו שמשקה את מצרים, במקום לתת כבוד לקדוש ברוך הוא שמעלה את היאור. לזה אין מחילה. את זה הקדוש ברוך הוא מכה לפני שהוא מכה כל דבר אחר. כמה אנחנו צריכים ללמוד מכאן, לראות בכל דבר את הקדוש ברוך הוא, ולקדש שם שמיים בכל הליכותינו. תודה. זה טוב, אבל הוא... אני מגיע לך.